אז אני גם מזדהה עם, עם, עם הילדים האלה, עם הנשים האלה, כי בשונה, אני הייתי אומנם בקיבוץ יהודי, אבל הריחוק מהיהדות, מהקשר עם בורא עולם, הוא גדול. גם אצלי זה היה ככה. זאת אומרת, כשאני עוזר לאותו יהודי ויהודיה לצאת מהכפר, אני נזכר ביציאה שלי מאותו קיבוץ אל העולם התורה. עכשיו אתה מפת אותנו למקום רגשי גבוה.